אני הולך לפתוח את הפרסים הכי מטורפים שאצליח להשיג בפוד צ'מפיונס. אז בשביל זה אביא את הקבוצה הכי טובה שיש לי כרגע ואנסה לנצח את כל המשחקים שלפניי. כי מי לא רוצה להגיע לקבוצה שנראית ככה? אז לפני שהתחלתי לשחק, מכרתי את קונדה כי קיבלנו את ווקר בלייב האחרון. וזו גם הייתה הזדמנות לשפר את הקשר וחלוץ שמכרו אותנו. אימא לתורם, אתה פשוט צריך להימחר בקוויקסל, אחי. אח שלי ואח שלי, ג'מין ג'מאל. מה? איזה זריקה שלי אחי. יש! We go open! לספר את השיטה שלי? בהצלחה לעבור את ווקר אחי, אתה יודע שאתה לא יכול. זה לא משנה אם עברת אחי, אבל אתה חוזר אליך תוך שנייה. אומייגאד, רגע. עד הסוף. כן! כן! רפיניה? תזיז את השוער, אחי! תזיז אותו, נו פה. לא, אל תצא, אחי, עוד דקה נשארה, חבל על הכסף. אחי! אח שלי, גריזי with a freezy. That's right. פרה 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 פרה. קורטואה מידפילד עמוד. ירוק! ירוק it is! אחי! אחי! אני עושה מאסטר קלאס וגריזמן לא יכול לסיים את הציור אחי, מה? עכשיו הוא מסיים את הציור! הבנתם אחי? אחי, מה? יואו! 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 ווקר אתה פשוט... סילון אחי! בונה, בן אדם באמת חולם. אח שלי, איי קוק, הוא, סטאס פה, הולך ללכת. ביי סטאס. שבוע טוב אחי יקר. עד כה המשחקים היו מאוד קלים, אל תשכחו, כל ניצחון משפר את הפרסים. ופה התחיל המאבק שגרם לי להילחם. די אחי, די! היה לי מאוד קשה, אבל עדיין לא הייתי מוכן לוותר לו. היה קשה כבר לשמור על קור רוח כי כל כך רציתי לנצח את זה. ואז זה קרה. אחרי שתי גולים הוא יצא ולמרות שקשה עדיין היינו בקצב טוב. That's right, אחי. ג'מין ג'מאל. That's right. 1 minute later. וואי, הולכים להערכה, אחי. ואת ההערכה הזאת אני לא אשכח לעוד הרבה זמן. וואו, די! צ'יז. כן! אדום, אדום, בבקשה אדום. יש! בבקשה תיכנס, איכשהו אחי. אחי! דקה 120. אה!
אשכרה הולכים לפנלטיז, מן. יס, סר. יס! אחי, הוא בחיים לא יודע. יש! יש לי איתרון פה, אחי. אחי, אני זינקתי לשם, למה זה לא עודף? פליז, אמצע באתי. יש. יאללה, שמאל. יש! רציתי שמאל, אבל פגעתי באמצע. בואנה, הכנסתי את כל הפנדלים שלי, יש! אחרי משחק הזה הגענו לחלק הקריטי מכל. המשחקים האחרונים והכי חשובים לפנינו, ותנו לי לגלות לכם סוד, אותם לא כדאי לכם לפספס. יש רפיניה! עוד קורה, אחי! That's right. 1 minute later. Yes, sir. מטורף. איזה שחקן אני, באלוהים אני שחקן. איזה כיף. This is crazy, man. הנה, אחי, הנה. עזבו אותי עם הצ'יזים בשקט כבר. תראה! מטר וחצי קופסי על הבלם! Oh my god, יאי! Oh my god, אחי. דקה 21, 121, שנייה האחרונה. אז השלמנו את המשחקים וקיבלנו את החבילות האלה. כל הכבוד. היי, ווקאוט, רגע. אדרסון שווה שקל וחצי, אז תתעלמו מהתגובה. החבילה הבאה שפתחתי הייתה ווקאוט. ומה שהיה בפנים פשוט נוראי. פעם אני לא מעביר, לא מסתכל. בקשה שייצא משהו טוב. בבקשה שיהיה משהו הכי בהיר מהיום שחור הזה. פתחתי את העיניים אבל אני לא רואה את המסך. אוקיי, עכשיו נפתח הקלף, בוא נראה. מודריץ', ברזיל, MLS, וואו, פינוק. פרי, מה זה DC United באמת? וואו, נראה כמו בן, LW. בוא נראה אם זה מישהו טוב אחי, ספורטינג פורטוגל. וואו. ממש פינוק מ-EA Sports, it's in the game, definitely, אחי.